about it. The penthouse, is that clear? Anof, yes, yes. Balit, yes, yes. Hanaya, yes, yes. Hashmal, yes, harbe, yes. Aval ma, klientura, eneni, klum. Lama? כולם עלויים בכבלים, יש רוח בתחנה מספר 40, מה לא עולה ביוקר, אבל אפקט שלה דרמטי. מה קונים, מה מוכרים, מה פותחים טלוויזיה, סוגרים עניינים, ומה? ואין פרנס על מתווכים, אין פרנס על מתווכים. נו, אז מה אני אעשה? אני לא יודע מה לעשות. לוח 40, לוח מודעות משודר, שירות חדש למנויי תבל, החל מהשלושה באוקטובר כל יום בערוץ 40 בתל אביב בלבד. שלום לכם, הפעם נעסוק בסרטן שכולנו אולי רגישים לו במיוחד, סרטן אצל ילדים. ישנם כמה סוגי סרטן הנפוצים אצל ילדים, ביניהם לוקמיה, גידולי עצם ושריר, גידולי מוח ועוד. כאשר ילד חולה בסרטן, המחלה הופכת כמו מחלה משפחתית, כל הרגלי המשפחה וסדרי העדיפויות משתנים. מחלות הסרטן אצל ילדים חריפות בדרך כלל, אבל סיכויי ילדים להחלים מהמחלה טובים אפילו טובים מאוד. באולפן הפרופסור גידי רחבי, מנהל המחלקה להמטולוגיה ואונקולוגיית ילדים בתל השומר. שלום. קשה אצל ילדים לדבר על השפעות סביבתיות כמו עישון וכן הלאה. אז ממה בעצם, מדוע ילדים חולים בסרטן? טוב, כמובן שאנחנו לא יודעים את כל התשובות מדוע ילדים חולים בסרטן, וגם לא הייתי חומרים מסרטנים, השפעתם פחותה בילדים. אבל בהחלט הילד חשוף לסביבה, שלפעמים סביבה מסרטנת, זה יכול להתחיל בתרופות, להן חשוף הילד כבר בהיותו ברחם אמו, זה יכול להימשך בנגיפים, להם כולנו חשופים וילדים חשופים במיוחד. אנחנו מדברים לאחרונה הרבה על חשיפה לקרינה אלקטרומגנטית והשפעות אחרות, כך שהסביבה בהחלט משחקת תפקיד. מה שמיוחד בילדים, ושוב, שונה בגנטי, אנחנו יודעים שבסוגי סרטן מסוימים בילדים, ההשפעה של המרכיב הגנטי חשובה מאוד, כאשר בחלק מהמקרים אנחנו כבר לא מדברים ולדבר, אבל נבוא עכשיו כולנו של ילדים לדבר על השפעות סביבתיות כמו עישון וכן הלאה. אז ממה בעצם, מדוע ילדים חולים בסרטן? טוב, כמובן שאנחנו לא יודעים את כל התשובות מדוע ילדים חולים בסרטן, וגם לא... סרטנים, השפעתם פחותה בילדים, אבל בהחלט הילד חשוף לסביבה, שלפעמים סביבה מסרטנת, צבי רסקי, ראש המועצה המקומית בראש פינה, ואחיו גדעון רסקי, הם גם בנים למייסדים. משפחת עיקרים, שורשית וענפה. קודם כל, פה נולדתי. פה אמי נולדה, סבתא שלי נולדה פה. אני דור שלישי מצד צה, מצד אמא, מצד אב. סביבתיים הקלאסיים כמו עישון, חשיפה לחומרים מסרטנים, השפעתם פחותה בילדים. אבל בהחלט הילד חשוף לסביבה, שלפעמים סביבה מסרטנת, זה יכול להתחיל בתרופות, להן חשוף הילד כבר בהיותו ברחם אמו, זה יכול להימשך בנגיפים, להם כולנו חשופים וילדים חשופים במיוחד. אנחנו מדברים לאחרונה הרבה על חשיפה לקרינה אלקטרומגנטית והשפעות אחרות, כך שהסביבה בהחלט משחקת תפקיד. מה שמיוחד בילדים, ושוב, שונה במידה זאת ממבוגרים, הוא ההשפעה החשובה יותר של הגורם הגנטי. אנחנו יודעים שבסוגי סרטן מסוימים בילדים, ההשפעה של המרכיב הגנטי חשובה מאוד, כאשר בחלק מהמקרים אנחנו כבר לא מדברים על גורם גנטי מעורפל, אלא אנחנו אפילו במקרים יוצאי דופן מכירים גנים ספציפיים שמקנים נטייה מוגברת לסרטן. תודה, תודה. נבוא עכשיו כולנו לבקר במחלקה האונקולוגית ילדים בבית החולים בליסון, יחד עם עומר טופול. שלום,
בבית חולים ביילינסון בפתח תקווה ישנה מחלקה שבה הקירות מותרים בציורים של מיקי מאוס. צעצועים פזורים במסדרונות ועגלות ילדים צבעוניות נחות לצד עגלות רוחות. במרכז סמבור לאונקולוגיה ואונקולוגיה ילדים מטפלים בילדים חולי סרטן. אז מה יש לך פה? את המרכז מנהלת הפרופסור רינה זייצוב. יש ילדים המכנים את המקום גן רינה. הבחירה לטפל בילדים חולי סרטן נראית אולי בתחילה כמשהו מאוד בלתי אופטימי, אבל בשני העשורים האחרונים של המאה הנוכחית חלה תמורה עצומה בטיפול, כאשר לפני כ-30 שנה, 25 שנה, נכון היה לומר שבדים במעלה השפת מחות, היום 70-80% מהילדים בגידולים השונים ניתן לרפא אותם. ולכן היום האתגר הוא עצום גם להמשיך הלאה ולהגיע להישג שבו כ-100% מהילדים יחלימו ממחלתם. אנחנו מגדירים לילד שיש כאן בדם התרבות של תאים, שהם תאים לבנים, כאשר הוא יודע שישנם גם תאים אדומים בדם, והתאים האלה מתרבים, והם פורצים לכל מיני העברים בגוף, ואנחנו, כדי לטפל במחלה, צריכים להרוס אותם, להכחיד אותם. אני חושבת שמי מהאחיות שמגיעה להם, יודעת שמתקל העבודה לא רק פיזית קשה, שזה לכל אחות, אבל גם עבודה נפשית מאוד קשה. אנחנו נתנות הרבה, אבל אנחנו מקבלות הרבה יותר. אנחנו שמילים מאוד גבוהות של אתגר, וזה לא בדיוק הדבר. אני חושבת שמי שרואה את הילדים רואה שמקבלים המון. עם הצער, עם הכאב. רק זה לא טיפול ליום או ליומיים, זה קשר שנמשך לפעמים שנים, ואתה מלווה את הילד, את המשפחה, זמן כל כך ארוך, שזה אחרת מה שקשר רגיל בין אחות למטופל שלו. הסרקומות של העצמות, גידולי עצמות, הם אחד הגידולים הפראיים ביותר שהיו. עד לפני 20 שנה רוב הילדים היו מתים תוך שנה. עם הטיפול עם כימותרפי מאוד צפוף, מה שאנחנו קוראים דוס אינטנסיב, אנחנו מאוד שיפרנו לאחרונה מספר הילדים שמבריאים, מבערך שליש הילדים שהיום רוב הילדים מבריאים. לאחרונה גם כן התחלנו לעשות ניתוחים, להעביר עצם עם הכלי דם שלו במקום החלק של הגידול שקרטו. ופה יש לנו דוגמה של ילד שהיה אמור לאבד את הרגל, לעבור קריטה, ובמקום זה הכניסו לו עצם שלו עם כלי דם, ופה אנחנו רואים אותו רוקד בר מצווה שלו. כשהגענו לפה, אז יפה לא היה לו שום דבר. תוך שלושה ימים זה לא יכול... מחלה ממארת אצל ילדים נחשבת היום למחלה משפחתית. ספרות מתארת את זה כ-family disease. וההתייחסות שלנו לכן היא גם לכל המשפחה ולא רק לילד החולה. השלבים של המחלה גם מכתיבים את ההתערבות שלנו. השלב הקשה ביותר הוא שלב הראשון, זה שלב האבחון. המשפחה כולה נמצאת במצב של בלבול, של מתח, של חרדה, של קושי בהתארגנות. ויש צורך בהתערבות מאוד מאוד אינטנסיבית. השלב השני זה השלב של הרוטינה של הטיפול. זה שלב מאוד קשה, מעייף, ויש צורך בהתארגנות של כל היחידה המשפחתית. בעצם המעורבות שלנו היא בשני מישורים עיקריים, וזה החלק הנפשי, ועזרה למשפחות ולילדים בהתמודדות במישור הנפשי, ובמישור הארגוני-כלכלי. במחלה הזאת אין מושג של זמן. יש ימים שאנחנו מגיעים לכאן ב-7 בבוקר, ואפילו יוצאים מאוד מאוחר בלילה, בשמונה, תשע, או אפילו קצת יותר מאוחר, אם הוא צריך מוצרי דם, ואין ספק שזה מצריך סדר יום. אבל מיכאל הוא בעיניי סדר עדיפות ראשונה. גם אם יש משהו מאוד חשוב, כגון בדיקה משפחתית, זאת אומרת שלי או של הבעל, או ענייני עבודה, זה דוחק הכל. קודם כל, מיכאל. אני פשוט
נותנת למיכאל הרגשה כל הזמן שאנחנו עושים מכל דבר כיף ולא כאב ולא צער, והבית זה דבר אחרון. אם זה ייגמר, מתי ואיך, זה רק אלוהים יודע. פרופסור חבי, אפשר לדבר על סוגי סרטן שאופיינים לילדים בניגוד למבוגרים? בהחלט. בילדים נדירים מאוד סוגי הסרטן השכיחים במבוגרים, כמו סרטן ריאה, סרטן המעי הגס או סרטן שד. הגידול השכיח או המחלה הממארת השכיחה ביותר בילדים היא לוקמיה, אשר במקום השני באה קבוצה של מחלות גידולי המוח, שהם גידולים, שוב, שכיחים בילדים, נדירים במבוגרים. במקום השלישי קבוצת הלימפומות, ושורה ארוכה מאוד של גידולים נדירים יחסית. יש, אני מבינה שהטיפול בילדים הוא מאוד מתקדם, ויש שיטות חדישות שמאפיינות טיפול בילדים? הייתי אומר קודם כל שהתוצאות הטובות שאנחנו רואים היום בילדים הן תוצאה של הרבה שנים של שיפור. כאשר בשנים האחרונות, אם נשים את האצבע על נקודת המפתח, היכולת שלנו לתת הרבה מאוד טיפול. מצד אחד ילדים מסוגלים לעמוד בהרבה יותר טיפול יחסית למבוגרים, עד כמה שהדבר הזה נשמע אבסורדי. מה זאת אומרת מסוגלים לעמוד יותר בטיפול? יחסית לגודל או לשטח גוף או למשקל, ילד יכול לקבל הרבה יותר כימותרפיה מאשר מבוגר. הם חזקים, הם צעירים, רוב הרקמות שלהם בריאות, אין להם מחלות רקע. הם מגיבים לזה פחות קשה? גם נפשית הם עומדים בזה יותר טוב מאשר מבוגרים. בשנים האחרונות יש לנו אמצעים לעזור לגוף לעמוד בפני הכימותרפיה והטיפולים הקשים יותר. יש היום חומרים שמיוצרים בהנדסה גנטית, שמאפשרים לנו לאושש את מח העצם מהר יותר, ועל ידי כך אנחנו יכולים לתת טיפולים אגרסיביים יותר ולעיתים קרובות יותר. ובשנים האחרונות אנחנו משתמשים די הרבה בהשתלות מח עצם, כדי לאפשר להגיע למינוני טיפול גבוהים מאוד, כך שגם התוצאות היפות שאנחנו רואים היום בטיפול בילדים, ישופרו בעתיד הלא רחוק. אנחנו באמת יודעים שסיכויי החלמה של ילדים טובים יותר מאשר של מבוגרים. מה אחוזי ההצלחה אצל ילדים? כשמדברים כללית על סך הממאירויות, מדובר היום על הבראה של למעלה מ-70% מהילדים. בכל סוגי הסרטן? זה כאשר מדברים על כלל מקרי הסרטן. הדבר שונה ממחלה למחלה. בלוקמיה, שהיא המחלה השכיחה, היום אנחנו יודעים להבריא בין 60-70% מהילדים. ישנן מחלות שבהן אנחנו מסוגלים להבריא את הרוב כמעט מוחלט של ילדים. בלימפומות, בגידולי כליה, מעל 90% מהילדים מבריאים. ישנם עדיין גידולים שבהם התוצאות פחות טובות. כרופא, כמי שמטפל בילדים, זה צריך להיות קשה במיוחד. לא ילד חולה סרטן בידיך, זה במיוחד קשה, לא? אין ספק שזה מקצוע קשה והרבה פעמים עצוב. חלק מהעניין הוא שאתה וכל הצוות הופכים להיות חלק מהמשפחה. זה לא ילד שאתה פוגש אותו במצב קשה למספר ימים, אלא זה ילדים ומשפחות שאתה חי איתם שנים. כשזה מצליח זה נהדר, כשזה לא מצליח זה מאוד קשה. וכמו בכל דבר בחיים, אתה מסתכל על אותם מקרים שמצליחים ומקבל כוח להמשיך ולהתעסק בזה. כן, צריך שוב להגיד שבמקרה של ילדים יש גם הרבה מקום לעידוד. תודה רבה, פרופסור חבי. תודה רבה לכם. אנחנו נתראה בתוכנית הבאה. עם סרטן, אני לא יודעת אם הייתי מתגברת עליו כמו שפה בעזרת הגינה והעולם הנפלא המיוחד הזה פה בראש פינה. אני מאוד אוהבת את ראש פינה, אני מודה לראש פינה על המון דברים שבזכות ראש פינה אני התקדמתי יותר, למדתי, עבריתי. אבל אני לא יודעת, כנראה להיות ראש פינה, צריך להיות פה 5 דורות, ושיש נינים ובני נינים, ויש מטעים, וכמה קברים בבית הקברות. פה המעמדות הם קודם כל מי הכי ותיק.